היי לכולם, מה שלומכם היום? הגעתם לעוד סרטון בערוץ של אלינור ביוטי, אלינור זוצני, בת 49, משוחחת איתכם על אנטי אייג'ינג וכל הטיפולים שאפשר לעשות בשביל להציר את האור. חלק מאנטי אייג'ינג זה גם הזרקות, כן. אני לא חושבת שאפשר לשבת ולבנות רק על הזרקות, זאת דעתי האישית וההתנסות האישית שלי. אני לא אומרת שזה עובדה מן השמיים, אני אומרת שההתנסות האישית שלי היא שאי אפשר להסתמך רק על הזרקות, זה לא ייראה טוב. יש לדאוג לטקסטורה של האור, יש לדאוג לפיגמנטציה, יש לדאוג לאיכות האור, שיהיה צעיר יותר, אלסטי יותר. אבל הזרקות זה דבר מגניב. אני כבר עשיתי לכם סרטון לגבי הזרקת בוטוקס שעשיתי פה בין העיניים, והיום אנחנו הולכות לעשות סרטון על הזרקה שעשיתי באזור נוסף, והפעם חומצה הילורנית. ייי! עשיתי מילוי. אני לא יודעת אם אתם, מי שצופה קבועה שלי, יכולה לומר עכשיו איפה עשיתי, אני לא יודעת. אבל אם אתם סקרניות, אז אני אראה לכם הכל, כולל צילום מהמרפאה עצמה, כשהרופאה עשתה לי את ההזרקה. אני יודעת, כבר יש מלא סרטונים כאלה, אבל זה ההתנסות האישית שלי, ואני משתפת אתכם בכל מה שיש לדעת על נושא של הזרקה של חומצה הילורנית. אז בואו נתחיל. קודם כל, מה זה חומצה הילורנית? היא נשמעת כמו חומצה גליקולית, חומצה סילצילית, אבל זה לא באמת חומצה במובן ששמים אותה על האור וזה שורף או משהו כזה. מדובר בחומר הידרופילי שמושך מים. מולקולה אחת של חומצה הילורנית מושכת 1,000-6,000 מולקולות של מים. עכשיו, חומצה הילורנית זה חומר שנמצא בתוך האור שלנו. כן, בתוך הגוף שלנו. והחומר הזה הוא נוזל בין התאים, והוא זה שמאפשר לאור לראות כל כך עסיסי בגיל צעיר, לראות עבה, לראות לח, לראות מלא, פלמפט וכולי. עם השנים, מגיל 30 מתחילים תהליכי זקנה, ואנחנו מאבדים את הכמות של חומצה הילורנית שנמצאת לנו בתוך האור. ומאבדים, מאבדים, מאבדים, עד שהאור נראה שקוע יותר באזורים מסוימים, וכמטוטים, כמטים כמובן, מכיוון שאנחנו מצטמקים, הפנים שלנו מצטמקות. הלחות פחות נשארת בתוך הפנים, זאת אומרת, אם אנחנו שותים מים, החומצה הילורנית תספח את מולקולות המים ותשאיר אותם באותו אזור. כשיש לנו פחות חומצה הילורנית בתוך השכבות העמוקות יותר של האור, אז גם יש פחות לחות, פחות מים בתוך האור, וזה מתבטא במה שאנחנו רואים, אור יבש, מיובש, נפול יותר, נקבוביות פעורות של הגיל המבוגר שלא נובעות מסבום, פשוט נובעות מאלסטיות פחותה וכולי. כל זה משתלב ביחד לכדי מראה מבוגר יותר. כמובן שתמיד אני מספרת לכם ומדברת איתכם על הנושא של הקולגן והאליסטין שנמצאים בדרמיס. יש לנו כמה שכבות של האור. אפידרמיס, דרמיס והיפודרמיס. בדרמיס נמצאים הקולגן והאליסטין. אלה חלבונים שהם בעצם נותנים לאור את האלסטיות שלו ואת החוזק שלו ואת הגמישות שלו. האליסטין אחראי על הגמישות והקולגן בעצם על החוזק של האור. ברגע שיש קולגן ואלסטין במידה מרבית וטובה כמו בגיל צעיר, אנחנו רואים אור מתוח, אור אלסטי, אנחנו מחייכים וחוזרים למבט רציני, והכל לא נשארים לנו כמטוטים, הכל מאוד אלסטי וגמיש. בגיל מבוגר אנחנו גם מאבדים את זה. לגבי הקולגן ואלסטין, יש לי את הסרטון על הפפטידים וסרטון על דרמה רולר ועל רטיני וכל הדברים שיכולים לעזור לנו. אבל היום אנחנו נתמקד בחומצה הילורנית, שהיא גם חשובה באותה מידה למראה הצעיר שלנו. זה היה דקה לגבי החומצה הילורנית. עכשיו, ברגע שאנחנו הולכים לאבד אותה, הנראות של הדבר הזה היא בדרך כלל שקעים בהתחלה, בגיל 30 ומשהו, אנחנו הולכים לראות שקעים באזור הזה. אחר כך אנחנו רואים ירידה בנפח של העצמות הלחיים הגבוהות והלחיים עצמם. באיזשהו שלב אנחנו נראה גם ירידה פה ופה. הלסת נעשית כאילו יותר נפולה, מצומצמת. אנחנו נראים גרמיים יותר, אוקיי? רזים יותר, גרמיים יותר, השקעים בכל מיני אזורים. ואנחנו רואים שהנפח של הפנים שלנו ירד. מאוד מאוד קל
לפתור את זה בהזרקה או שניים. אני רוצה לומר לכם שנורא נורא חשוב לבחור אצל מי מזריקים. חשוב שזה יהיה רופא מיומן או אסתטיקן. חשוב שהחומר שמזריקים יהיה מחברה טובה ונכונה, ובעיקר באמת צריך את היד של המזריק, של אותו רופא או אסתטיקן או רופא מנתח, שידע לא לפגוע בכלי הדם. זה נורא חשוב לדעת איפה להזריק בשביל לא לפגוע בכלי הדם שלנו, כי אם חס וחליל, וזה הסיכון הגדול בעצם בהזרקות, אם זה ביד לא מיומנת והרופא מזריק את זה לכלי דם קצת יותר גדול ומזריק את החומצה הילורנית, יש שם נמק. זה מאוד מאוד מסוכן. לכן חשוב בהזרקות לבחור את הרופא הנכון, ומעבר לזה אין סיכונים. האלרגיה להזרקה היא מינימלית, נדירה ביותר. החומרים שמייצרים אותם במעבדות הם כל כך כל כך זהים למה שיש לנו בתוך הגוף, שהגוף לא יוצר לזה התנגדות. הוא לא יוצר גרנולומות בשביל, אתם יודעות, גרנולומה זה שהגוף יוצר איזשהו מעטפת בשביל להרחיק את החומר, כי הוא מזהה אותו כזר. זה לא קורה עם חומצה הילורנית. הסיכון הוא מאוד מאוד קטן. מה שכן, אחרי הזרקה יכול להיות מצב שיהיה קצת שטף דם, כי באמת נפגע נים קטן או משהו כזה, חס וחלילה לא כלי דם יותר גדול, אבל נים קטן נפגע כשהמחט נכנסה, יכול להיות שטף דם ליום יומיים, וזהו. מעבר לזה, אין סיכונים בהזרקות של חומצה הילורנית, כשזה נעשה אצל הרופא הנכון, עם היד הנכונה. המלצות שלי, לא למלא את השפתיים. אני חושבת שזה אחד הדברים שנראים הכי לא טבעיים, ופשוט מקלקל את כל היופי של האישה. אלא אם כן יש ממש שפה דקה דקה או ספיגה מוחלטת של של של, של הבשרניות של השפתיים, אפשר אולי מסביב, כן, מסביב, אבל ממש ממש מעט. תשתדלו שזה יהיה מינימלי, חצי מזרק מקסימום לכל השפה. לא לנפח מפה, זה פשוט, אני שומעת כל כך הרבה אנשים שמסתכלים מהצד ואומרים, אומייגאד, מה היא עשתה לשפתיים שלה? המראה הוא מאוד מאוד לא טבעי, לא כדאי. מה כן כדאי? כדאי למלא את השקעים שירדו. אם מדובר באזור הזה, את האזורים שהחומצה הילורנית כבר לא קיימת שם, היא בכמות קטנה יותר, ואנחנו רואים את זה כשקעים, כאזורים כהים באזור הזה, באזור הזה, באזור הזה הרבה פעמים אתם תראו קו כזה יורד, כל האזור הזה הוא נספג, ושם אפשר למלא קצת, לתת את הלחיים, לתת את האזור הזה של העצמות לחיים טיפה, זה מגביע, זה מותח, זה נותן לנו מראה צעיר יותר. אני מאוד ממליצה במקומות האלה, ולא יותר מזה, לעשות את זה עדין, וכמה שיותר טבעי, זה יהיה יפה. לא למלא שני מזרקים פה באזור הזה. אני ראיתי תוצאות של נשים שאני מכירה, חברות, מכרות. זה נראה לא טבעי, מתחיל לראות כמו אוגר, זה נורא נפוח. תמיד ללכת לעשות מזרק אחד, לחכות שבועיים שזה יתיישב, אחרי שבועיים זה מתיישב, ולראות את התוצאה, ובהתאם להחליט אם אנחנו רוצות עוד מזרק, לא להיות גרידי, אוקיי? עלות מזרק במקום סביר, זה בין 2000, בסביבות 2000 שקלים בוא נגיד. כשלוקחים מכם פחות, אני הייתי מרימה גבה וחוששת. זה המחיר הסטנדרטי אצל רופא. פלסטיקאים יכולים לקחת 2400 שקל, אבל מזרק בדרך כלל 2000 שקל. עכשיו אני אראה לכם את הקליפ של מה שאני עשיתי, ואני לא יודעת אם אתם הצלחתם לראות היום, מי שמכירה אותי, מה עשיתי. אבל תכף אתם תדעו ותראו מה אני עשיתי. מה שביקשתי מהרופאה זה לטפל באזור הזה של זוויות של השפתיים. הרגשתי שהן יורדות ושיש שם, נוצר שם איזה מין שקע קטן. אמרתי לה, תעשי לי טובה, זה מפריע לי בעיניים, מפריע לי במראה, תטפלי לי בזה. הטיפול היה ככה הזרקה מהירה, נשאר לי טיפה קטם של שטף דם לאחר מכן, אחרי יומיים עבר. זהו, קצר ולעניין,
כמו שאתם רואות, אני עשיתי את האזור הזה, אני מרגישה קצת קשיות פה. זה נעלם אחרי יום יומיים, לא מרגישים, זה הופך להיות תחושה מאוד מאוד טבעית. ומה שכן, יש לי שטף דם פה, אני כיסיתי אותו קצת עם מייקאפ, אני לא יודעת אם אתם רואות, אבל זה שטף דם, אפשר עוד פעם קצת מייקאפ, קצת פודרה, וכמעט לא שמים לב, חושבים שאולי היה לך ביצעון קטן או משהו כזה, ולכן החזרה לשגרה היא מאוד מאוד מהירה. אני מקווה שהסרטון הזה מילא את סקרנותכם ונתן לכם קצת פרספקטיבה לגבי הנושא של מילואים בחומצה הילורנית. אם יש לכם איזה שהם שאלות, יש משהו שאולי שכחתי לעבור עליו ואתם סקרניות לגביו, אתם יכולות לרשום לי למטה ואני תמיד עונה. אז זהו בנות, זה להיום, ותודה שהייתם איתי בחוויה הזאת. נשיקות. ביי.